ילדים יקרים, בוקר טוב, מה שלומכם? אנחנו פה אצל עוד מגדל שגם הוא החליט להרים רצפת טפחות לטלאים שלו. אנחנו נמצאים פה בעדר, יש פה משהו כמו 120 טלאים דורפר מרינו. כמו שאתם רואים, כל המשטח 50 מטר מרובע, מרוצף ברצפת הטפחות. יש את העמדה שאותו לקוח תראה להם חנן, עמדה שהלקוח הכין לטלאים קטנים יותר, שנולדו ממש בזמן האחרון. הם יכולים לתרגל יניקה מהמיינקת עם ההתקן אוקולון הלבן שלנו. זה התקן שכמו שאתם רואים שומר שהטלאים יוכלו להיכנס אך ורק ראש אחד יוכל לינוק ולא יהיה התנפלות. לאחר מכן, אחרי שאנחנו מסיימים את התקופה הקצרה שהם מתרגלים למיינקת, יש את עמדת ההגמאה, הטלאים הגדולים יותר. מה היתרונות של רצפת הטפחות שלנו? כמו שאתם רואים, הממשק מאוד נקי, היגיינה גבוהה מאוד, כל ההפרשות נופלות למטה, בין עונה לעונה אפשר לחטא עם לא מעט מהחומרים שיש לנו בסל. מוצר מעולה, במידה ורלוונטי, צרו איתנו קשר. אוהבים אתכם, מאשל שירותים וטרינריים.